שלום וברכה וערב טוב. אנחנו נמצאים בספר קהלת, הגענו לפרק החמישי, פרק ה' פסוק א'. אומר שלמה המלך: אל תבהל על פיך ולבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוהים, כי האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. שלמה המלך בפרק הזה מתמקד הרבה בכוח הדיבור, במשמעות של הדיבור, והוא פונה לאדם שאוהב להתלונן, יש לו טענות כלפי הקדוש ברוך הוא. למה נולדתי במשפחה הזו? למה אני נראה כך בחיצוניות שלי? למה ה-IQ שלי הוא כזה, של אחרים אחרת? למה אני רואה בן אדם טוב שכל כך סובל ואני רואה אדם רע שטוב לו? יש לו טענות כלפי הקדוש ברוך הוא, והוא מרגיש שהוא צודק בטענות, כי על פי ההיגיון האנושי שלו מדובר בדבר שהוא פלא. אומר שלמה המלך: תשמע לי, לאדם חכם, שלמה המלך החכם באדם, אל תבהל על פיך, כלומר אל תהיה פזיז כמו אדם מבוהל להוציא טענות מהפה, ולבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוהים. הלב שלא יחרוץ משפט, זה לא בסדר, יש כאן עוול, אלוקים עשה דבר שהוא לא נכון, אל תהיה כזה פזיז, כי האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. תזכור שהקדוש ברוך הוא שמלוא כל הארץ כבודו, הוא אומר האלוהים בשמיים על דרך המשל, אבל הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, אבל הוא מלמעלה רואה את כל ההיסטוריה, הוא רואה אותך בגלגולים הקודמים, רואה אותך בגלגולים הבאים, רואה אותך מהיום שנולדת ועד סוף החיים, את כל ההיסטוריה. אז אתה על הארץ רואה רק את התחום המצומצם שלך. אמרו משל למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו נמלה שנמצאת בתוך השיער של הרעמה של האריה, והיא מטיילת שם בתוך השיער, והיא יודעת שהיא נמצאת על האריה, והנה אחותה של הנמלה מצלצלת אליה בטלפון, אומרת לה: שמעתי בחדשות שאת נמצאת על האריה, תתארי לי איך אריה נראה. היא אומרת לה: אני יודע בדיוק איך האריה נראה. אריה זו ערימה של שערות. זהו, זו התפיסה שלה. היא מבינה שלאריה הזה יש עיניים, שיש ריאות, שיש לב, שהאריה הזה מסוגל לנוע ממקום למקום, שהוא יכול לשאוג. מה היא מבינה? היא רואה את השטח הזה של השערות, והיא מבינה שהיא חכמה גדולה. אני יודעת בדיוק מה זה אריה. אבל מי שנמצא על ההר מלמעלה ורואה את האריה, רואה את התמונה הכוללת, שיש לו רגליים, יש לו זנב, יש לו עיניים, יש לו פה, הוא יודע לשאוג. מי שיודע מה קורה בתוך האריה, אז הוא מבין הרבה יותר. כך אומר שלמה המלך לאדם: כשאתה מדבר כלפי אלוקים, תדבר בענווה. אדם שיש לו ענווה כלפי אלוקים, הוא אדם הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שלב, הרבה יותר שמח. כלומר, לא רק שמצד נקודת האמת הוא חי על פי האמת, הוא גם הופך להיות אדם יותר מאושר, הוא לא מריר, הוא לא מתוסכל. אדם שכל ימיו רק בקושיות ותהיות על אלוקים, מדוע ומדוע, למה אני נראה כך, למה גדלתי שם, למה נולדתי פה. אדם כזה כל ימיו חי במרירות. לכן אומר שלמה המלך: על כן יהיו דבריך מעטים. כלומר, תשקול כל מילה, תדבר, אבל תשקול מה אתה אומר. כי בא החלום ברוב עניין וכל כסיל ברוב דברים. אומר שלמה המלך, כמו שהחלום בא ברוב עניין, היום בעולם המדע מייחסים את זה לפרויד, שגילה שאדם שחולם חלום, אתה יכול להשתמש בחלום כמפתח לגילוי עולמו הפנימי של האדם. דוקטור זיגמונד פרויד לפני כ100 שנה היה הראשון בעולם המדע שהציף את העניין של החלומות בעולם הפסיכולוגיה, וטען שעל ידי חלום אתה יכול להכיר את האדם, מה מטריד אותו, להיכן הוא שואף. אבל למעשה כבר שלמה המלך אומר: כי בא חלום ברוב עניין. דבר שהוא מאוד מעניין אותך, אתה חושב עליו הרבה במשך היום, מטריד אותך, זה מה שאתה חולם בלילה. זה כתוב בעוד מקומות, יש גם בגמרא כמה מעשיות במסכת ברכות. הגמרא מספרת שאמר לו שבור מלכה לשמואל. שבור מלכה היה מלך פרס, והוא אמר לשמואל החכם היהודי שהיה גדול הדור בזמנו, אמר לו: אמריתו דחכמיתו טובה,
אתם היהודים אומרים שאתם חכמים הרבה. אמור לי, מה אראה בחלומי? אם אתם כאלה חכמים, נראה אם אתה יודע מה אני אראה הלילה בחלום. לכאורה זה לא קשור לחוכמה. חוכמה, תן לי חידה, צחק שחמט, תראה שאני אנצח. אבל מה זה קשור? תספר לי עתידות. צריך להיות נביא בשביל זה. אבל הוא אמר לו, אם אתם כאלה חכמים, נראה אם אתה יודע מה אני אראה בחלום. אמר לו, אין שום בעיה, אספר לך מה תראה בחלום. חזית דעת ורומאי, אתה תראה שבאו הרומאים. אז פרס הייתה במתיחות עם רומא, היה חשש האם תתלקח מלחמה או לא. אמר לו, אתה תראה שפרצה מלחמה. ואתה נפלת בקרב. הרומאים ייקחו אותך בשבי, ושווה לך. ייקחו אותך בשבי, ותחנה בך קשייתה ברחיה דדהבה, ויתחינו בך גרעיני תמרים ברחיים שעשויים מזהב. אז היו רחיים של אבן, מכניסים את החיטים מלמעלה, חמור היה עם קורה מסובב את האבן העליונה, והחיטים היו נטחנות, יוצא קמח מלמטה. אמר לו שבמקום חמור יקשרו אותו, את מלך פרס, לקורה של הרחיים, והרחיים לא היו מאבן אלא מזהב, ויתחינו בך גרעיני תמרים, לא גרעיני חיטים. אומרת הגמרא, הרהר בה כולי יומה, כל היום חשב על זה, ולאורתה חזה. בלילה זה בדיוק מה שהוא ראה. שמואל לא באמת ידע שזה מה שהוא יראה, אבל הוא תפר לו חלום, המציא לו חלום שקצת ילחיץ אותו, ועם סממנים של מלכות, רחיים של זהב, שהוא ייפול בשבי, זה מלחיץ, גרעיני תמרים, למה לא גרעיני חיטים? יטריד אותו במשך היום, זה מה שהוא יראה בלילה. על כל פנים אומר שלמה המלך, כי בא החלום ברוב עניין, כמו שהחלום בא מרוב מחשבות, וכל כסיל ברוב דברים. מרוב שהוא מדבר יותר מדי, כבר מדבר דברי כסלות, מדבר דברי טיפשות. לכן הוא אומר לו מראש, שמור על הפה. יש כלל ידוע, שזה נכון גם בזוגיות, בכל תחום, שהמילה לפני שנאמרה, אתה שולט בה. אחרי שאמרת אותה, היא שולטת בך. עכשיו תסביר מה התכוונתי, את מוציאה דברים מהקשרם, זה לא בדיוק מה שאמרתי. תהיה עיתונאי יותר טוב מראש, תשלוט בדיבור, דבר שאתה יודע שעלול לצאת מזה מחלוקת, בן אדם עלול להיפגע, מראש אל תדבר. על כן יהיו דבריך מעטים. פה שלמה המלך מדבר יותר ביחס לאלוקים, שאדם לא יתלונן כלפי אלוקים, שידע שהכל בשיקול, הכל בחשבון. אבל זה נכון בכללות לחיים של האדם, שככל שהוא יותר שומר על פיו, שקול בדיבור. לא שהוא נמנע מלדבר, מדבר, אבל תמיד הוא שקול. לפני שהוא מדבר חושב היטב האם נכון לומר ואיך לומר. הזכרנו פעם את הסיפור שהרב שלמה זלמן אוירבך בלוויה של אשתו עמד ליד מיטתה ואמר שהוא לא צריך לבקש סליחה, כי כל 54 שנים שחיו ביחד לא פגע בה אפילו פעם אחת. וכששאל אותו תלמידו, אני שמעתי את הסיפור מהתלמיד ששאל אותו, הוא הסיע אותו לבית ברכב ושאל אותו איך יכול להיות ש54 שנים הרב לא פגע באשתו. תמיד מה שכבודו רצה גם היא רצתה. אמר לו, ודאי שהיו הבדלים בינינו. אפילו תאומים שגדלו באותו בית הם לא באותה גישה, לא באותו ראש, אבל אף פעם לא פגעתי בה. כי בכל פעם לפני שהערתי לה על דבר שהפריע לי, הייתי מתחיל קודם כל במילים של שבח, יושב עם עצמי חושב איזה מחמאות אני יכול לתת לאשתי על דברים אמיתיים, מתחיל בדברי שבח, עובר לביקורת במילים עדינות ומסיים שוב בדברי שבח. רוב האנשים כשרוצים למתוח ביקורת משתמשים במילים בוטות, בטון גבוה, בשפת גוף נזעמת. למה? כי האדם רוצה שזה ייכנס ללב של השני. אם אני אדבר בנחת זה לא ייכנס לו ללב. אומר רב אוירבך, מצאתי פטנט איך להכניס את הדברים ללב של השני בלי להשתמש בחיצים. אתה מתחיל בשבחים, במילים טובות, במחמאות, הדלת של הלב נפתחת. כשהדלת פתוחה אתה לא צריך צעקות, לא צריך מילים בוטות. דבר בנחת זה ייכנס. מילים עדינות, רק תסביר מה מציק לך, כי אם לא תאמר איך ידעו מה מפריע לך. ושוב מסיימים בדברי שבח, כך סוגרים את הדלת של הלב בצורה יפה. המסר הוא עבר בלי מחלוקות ובלי ריבים. מוות וחיים ביד לשון. כך בזוגיות, כך בחינוך ילדים, בפרט ילד בגיל ההתבגרות, כמה צריך להיזהר בביקורת
אם באים עליו בהתפרצויות והאדם כולו זועם, כידוע כל אדם יש לו כמה זמני מעבר במהלך החיים, שהזמנים האלה הם קצת קשים. גיל המעבר הראשון, כשהילד עובר מתינוקות לילדות. גילאים סביבות גיל 4, לפעמים ההורים מרגישים, הילד הטוב שהיה כזה חמוד עד היום, נהיה מרדן, בגיל 4. והם נלחצים מזה. צריכים לדעת, הוא עכשיו בגיל המעבר, מהתינוקות לילדות. הוא צריך להרגיש שהוא גדל, זה בא לידי ביטוי במרדנות, בהתפרצויות. כמה שהוא יותר חכם, כך הוא יותר מרדן בגיל הזה. לא צריך להיבהל. ללכת איתו בסבלנות, לכוון אותו נכון, יעבור את הגיל בשלום, הוא יתייצב. אחר כך שוב יש גיל מעבר מילדות לבגרות. תלוי מי הוא הילד, יש כאלה שגיל ההתבגרות מתחיל בגיל 12, יש כאלה 13, 14, עד שמגיע לגיל שהוא כבר בוגר, כי הוא מרגיש שחלים שינויים גם בגוף וגם בנפש, הוא רואה את העולם במבט אחר, ואז הוא מרגיש שאני כבר בוגר, הוא לא רוצה שיגידו לו מה לעשות. ההורים מרגישים, כל הכבוד לך שגדלת, אבל אתה עדיין ילד, אתה זקוק להדרכה, ואז מגיעים למתחים. אבל אם הולכים בשיטה של לצמצם במילים, ותמיד להתחיל בדברי שבח, לומר את הביקורת במילים עדינות שיכנסו ללב, שהוא יבין מה נכון ומה לא נכון, ושוב מסיימים בדברי שבח. הילד קלט את הדברים, הוא לא מתמרד, לא מגיע למצב של פיצוץ בינו לבין ההורים. ממשיך שלמה המלך ואומר כך, הוא דיבר עד עכשיו על היראת שמיים שצריך שיהיה לאדם בדיבור, שלא יבוא בתלונות כלפי אלוקים. כעת הוא מדבר על היבט נוסף של יראת שמיים בדיבור. כאשר תידור נדר לאלוהים, אל תאחר לשלמו, כי אין חפץ בכסילים, את אשר תידור שלם. יש אנשים שלא מבינים מה זה כוח הדיבור, אז הוא שולף מילים, נודר נדרים, נשבע שבועות, אומר לחבר שלו, נשבע לך שזה כך. מה אתה נשבע? אתה מסכן את עצמך בשבועות האלה, מסכן את המשפחה. שבועה שהיא שבועת שקר, נדר שנודרים ולא מקיימים, זו אחריות גדולה, יש בזה סכנה גדולה, כתוב בגמרא. אומר שלמה, תדע שלדיבור שלך יש כוח. באמת מי שמתבונן בזה, כל המושג הזה של נדרים, זה כוח אדיר שאלוקים נתן לאדם בדיבור לשנות את המציאות. תפוח עץ, מותר באכילה. אם האדם בנדר מקבל על עצמו לא לאכול את התפוח הזה, אם הוא יאכל זה כמו שהוא אכל חזיר. כי נדרת נדר שלא תאכל, אסרת את זה על עצמך. אבל רק דיברתי. הדיבור שלך יוצר מציאות. כי צריך תמיד לזכור שהפלא הכי גדול שיש בגוף האדם זה הדיבור. אם נעצור אנשים ברחוב, נשאל אותם, מה הפלא הכי גדול בגוף האדם? אחד יאמר, מערכת החיסון, פלאית. איך שהיא תוקפת את החיידקים ויש סמלים וסימנים כדי לזהות אותם, דבר מדהים, כמו מערכת ריגול והתקפה. השני יאמר, מערכת הראייה היא פלאית. ההוא יאמר, כלי אדם, 300,000 קילומטר יש בגוף של צנרת, כל פעימה של לב, מזרים דם, הלב מזרים דם בצנרת של 300,000 קילומטר. דברים מדהימים, באמת מעוררי התפעלות. אבל על פי האמת, מה הפלא הכי גדול בגוף האדם? זהו הדיבור. מה שלנו נראה הכי פשוט, זה הפלא הכי גדול. מה שיש באדם יש בבעלי חיים, אבל יש דומם, צונח, חי ומדבר. המיוחד באדם שהוא מדבר. מוציא אוויר מתוכו, ועל ידי שמזיז את השיניים, שפתיים, לשון, הוא מביע מילים, יכול לדבר עם אשתו, אישה מדברת עם בעלה, אדם מתקשר, שומע, מחכים. כוח הדיבור הוא הפלא הכי גדול שיש באדם. כי מצד האמת, הדיבור לא שייך לעולם הטבע. עין זה שייך לעולם הטבע. דם זה עולם הטבע. אבל הדיבור הוא לא שייך לעולם הטבע, הוא שייך למערכת העל-טבעית. כי הדיבור הוא אלוקי. היכולת לדבר זו תכונה אלוקית. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. רק אצל בורא עולם אינו גוף ולא דמות הגוף. הדיבור שלו לא יוצא כמו שיוצא מאיתנו, על ידי פה ואוויר. דיבור אלוקי זה לפי המערכת האלוקית העליונה, הוא לא מורכב מחלקים, ולית מחשבה תפיסה בכלל, כמו שכתוב בפתח אליהו. אין לנו תפיסה במהות האלוקית. אבל הוא מדבר והנביא שומע אותו.
לנו הוא נתן את היכולת לדבר כדי שנוכל לתקשר איתו, גם בינינו לבין עצמנו, אבל בעיקר בינינו לבינו. כשאדם לומד תורה, אלוקים מדבר איתו. אתה שומע מה אלוקים אומר, מה הוא רוצה ממך. כשאתה מתפלל לפניו, אתה מדבר איתו, אתה פונה אליו, אתה מבקש. זו תקשורת, לכן תפילה אותיות פתילה, כמו שהפתילה מקשרת בין החומר שבנר למטה לבין האש שלמעלה, ככה תפילה מקשרת בין האדם שבעולם הגשמי לבין אלוקים, שמבחינתנו מדובר בממד רוחני שהוא בלתי נתפס אצלנו. כשאדם נודר הוא משנה את המציאות. יש גם הלכה, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. אדם שנתן חפץ לשני במתנה ואחר כך הוא מתחרט, נתן לו נניח 200 שקל, אחר כך הוא מתחרט, תחזיר לי את ה-200 שקל האלה. הוא יכול להתחרט? הוא לא יכול להתחרט, אחרי שנתת לו זה שלו. הוא עשה קניין, ברגע שהוא אחז בזה, לקח את הכסף, הפך להיות קניינו, הוא רוצה יחזיר, לא רוצה לא יחזיר, זה שלו. אבל אם אדם אומר לחברו, אני אתן לך 200 שקל, זה לא יפה אם הוא לא ייתן, אבל הוא לא עובר איסור. הוא לא גוזל. אמרתי שאני אתן, עכשיו אני לא רוצה לתת. אבל כשהאדם אומר, אני אתן 200 שקל לצדקה, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. כמו שבבן אדם אם נתת לו חל קניין, בדבר מצווה הוצאת מהפה, חל עליך חיוב לתת את הסכום שאמרת. לכן נזהרים תמיד לומר בלי נדר. על כל דבר מצווה, לא על כל דבר צריך להגיד בלי נדר. דבר שהוא דבר מצווה צריך להגיד בלי נדר, כי אם אמר דבר מצווה חייב אחר כך לקיים את זה, חייב לעמוד בדיבורו. לכן תמיד טוב להתרגל לומר בלי נדר. ממשיך שלמה המלך, טוב אשר לא תדור משתדור ולא תשלם. יש הרבה אנשים שהפה שלהם בקלות, נדרים. ביום כיפור הולך לבית הכנסת, זה אומר פתיחת ההיכל 1,000 שקל, הוא מיד 2,000. הוא אמר 5, הוא אומר 10. יש לך מאיפה לשלם? לא, הוא מרגיש שזו מצווה, אני עכשיו רוצה פתיחת ההיכל של יום כיפור. אם אתה לא בטוח שתשלם, טוב אשר לא תדור משתדור ולא תשלם. אתה מסוגל, יפה מאוד, אתה מקיים מצווה. אתה לא מסוגל, אל תיקח על עצמך דברים שמעבר לכוחות שלך. זה כלל גדול, תמיד צריך לזכור, טוב אשר לא תדור, אל תיקח את זה עליך בנדר, משתדור ולא תשלם. כי אם לא נדרת, לא עברת עבירה. אבל אם נדרת ולא שילמת, עברת עבירה. לכן אומר שלמה, אל תיתן את פיך לחטיא את בשרך. אל תגרום לפה שלך לחטאים שאחר כך אתה תסבול מזה. ואל תאמר לפני המלאך כשגגה היא. כלומר יבוא לעולם הבא, בא מלאך להעניש אותו, אומר לו לא, זה היה בשוגג. פה בבתי משפט אתה יכול להגיד לשופט זה היה בשוגג, לא התכוונתי, הוא לא יודע את האמת. אבל בעולם האמת אתה לא יכול לשקר. לכן אומר שלמה, אל תיתן את פיך לחטיא את בשרך, מראש תהיה זהיר, ואל תאמר לפני המלאך כשגגאי, למה יקצוף האלוהים על קולך וחיבל את מעשה ידיך. שאם תדבר לא נכון, כלומר נדרים, כללות, ניבולי פה, אחר כך אתה נותן על זה את הדין, אז מראש תהיה זהיר בדבר הזה, כך מזהיר אותנו שלמה המלך. יש עוד היבט שצריך לתת את הדעת על כוח הדיבור. אדם שמתרגל לדבר בתלונות, הוא הופך להיות אדם עצוב, כי הוא מרגיש שהכל לא טוב. הוא רגיל להתלונן, אפילו שהוא לא מתלונן על דברים שקרו לו. מתלונן על העירייה, מתלונן על הממשלה, מתלונן על הצבא, מתלונן על החברים, מתלונן על המשפחה, על הדודה, על הסבתא. רגיל להתלונן. אדם כזה לא שם לב שלאט לאט הוא שוקע בעצבות. כי באיזה מבט הוא רואה את העולם? במבט שחור. שהכל לא טוב, הוא נכנס לעצבות. אדם שמתרגל לדבר טוב. יש בעולם גם וגם, אבל הוא מתרגל לדבר טוב. האדם הזה הופך להיות שמח בעצמו. כשהוא רואה את הטוב שבשני, הוא גם יודע לדבר, יודע לפרגן. מרוויח גם שלום בית. אדם שנכנס לבית, רואה את הכיור עם ערימת כלים. הכורסה עם ערימת כביסה, שאשתו לא טיפלה בזה. אבל הוא רואה שיש אוכל מוכן על הגז, והילדים סיימו לאכול, ואשתו יושבת איתם ומכינה איתם שיעורי בית.
שני בני אדם נכנסים כל אחד לביתו, רואים את אותה תמונה, אבל יש הבדל. האחד, מה הוא קולט מיד? איזו טעות שהתחתנתי עם האישה הזו. היא לא מדיחה כלים, היא לא מסודרת, תראה איך הבית הפוך, מתחיל להתלונן, לא טוב לו. יש אחר שנכנס לבית, הוא שם לב, יש אוכל מבושל, הילדים סיימו לאכול, אשתי מכינה איתם שיעורי בית, איזו אישה נפלאה יש לי. התמונה היא אותה תמונה, השאלה במה האדם מתמקד, זה מה שכתוב גם בפרשת שלח לך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים ויתורו את הארץ. הוא לא אמר לו שלח אנשים שירגלו את הארץ, יתורו את הארץ. מה ההבדל בין תייר לבין מרגל? גם תייר וגם מרגל, כשמגיעים למדינה, הם מסתובבים במדינה עם מצלמה. השאלה, כשנפתח את המצלמה, כשהם יוצאים מהמדינה חזרה למדינה שלהם, מה התמונות שנגלה במצלמה? במצלמה של התייר, מה נגלה? את כל המקומות הכי יפים שיש במדינה. הוא צילם נופים יפים, צילם בניינים יפים, אנדרטאות, מוזיאונים, מקומות יפים, את זה הוא צילם. כשנפתח את המצלמה של המרגל, מה נמצא שם? את כל נקודות התורפה שיש במדינה. את המקומות היפים הוא לא צילם, זה לא מעניין אותו. הוא מצלם את הגדר בגבול עם הפרצה, שמשם אפשר לחדור. הוא מצלם את המקומות שאפשר לנצח את האויב. כל מקום שיש נקודת תורפה, את זה הוא מצלם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים ויתורו את הארץ, שהם יהיו תיירים, כשיבואו יספרו כמה הארץ הזאת טובה, שיש פירות משובחים ואיזו ארץ זבת חלב ודבש, אבל הם חזרו בתור מה? בתור מרגלים. ארץ אוכלת יושביה היא, ראינו שם הרבה לוויות, והם לא ידעו שהלוויות האלה עשה אותם הקדוש ברוך הוא באותו יום. ראשי העיריות שם, חברי כנסת, המונים מהם מתו באותו יום, היו לוויות המוניות באותם 40 יום שהמרגלים הסתובבו. למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? כדי שיהיו טרודים בלוויה ולא ישימו לב למרגלים. אבל הם רואים הרבה לוויות, ארץ אוכלת יושביה היא. אז למה לא שאלתם את עצמכם אם ארץ אוכלת יושביה, למה רק הבכירים שבהם מתו? למה לא אנשים רגילים? אבל הם הסתכלו על מה שהם רצו להסתכל. ערים בצורות בשמיים, מי יכול לנצח? זה כמו שיש פרפר ויש זבוב. פרפר וזבוב, שניהם נוחתים כדי לאכול. הזבוב, על מה הוא נוחת תמיד? על פצעים פתוחים, על מקומות מזוהמים. הפרפר על מה הוא נוחת? על פרחים, על מקומות יפים, רוצה את הצוף. כל אדם נכנס לבית, יש לך בחירה. אתה רוצה להיות פרפר, או שאתה רוצה להיות זבוב. פרפר במובן החיובי, כן? על מה אתה רוצה לנחות? איפה אתה רוצה למקד את המבט שלך? זו הבחירה שלך. אתה רוצה להיות מרגל או רוצה להיות תייר? זו הבחירה שלך. האדם במבט שלו, אם הוא ממקד את המבט במקום נכון, הוא מתחיל לדבר טוב. כשהוא מתחיל לדבר טוב, התחושה שלו טובה. הוא הופך להיות אדם טוב. יש כזה פתגם שאומרים, תחשוב טוב יהיה טוב. על אותו משקל, דבר טוב, תהיה טוב. אם אתה תדבר טוב, תראה תמיד את החיובי שבעולם, אתה עצמך תהפוך להיות אדם טוב. כי הדיבור משנה את האדם. הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, שמכונה סנגורם של ישראל, תמיד היה מחפש מה טוב בעם ישראל, מה טוב בבני אדם. גם כשהיה רואה דברים שהם לא בסדר, מה הטעם שאני אתמקד בזה? היה מנסה לראות את נקודת האור שיש באותו עניין, ומשם לרומם את האדם. העידו עליו חכמי דורו, שכל תפילה שלו הייתה מתקבלת, כל ברכה שלו הייתה מתקבלת. היו באים אליו ממרחקים, אנשים חשוכי מרפא שאין להם סיכוי, עקרות, מצבים קשים בתנאים שלה, זה לא כמו היום, מטוס, רכב, עגלות, סוסים, היו באים ממרחקים לעיירה הזאת ברדיצ'וב כדי לבקש ממנו ברכות. כי ידעו שאם הוא מברך זה מתקיים. מה הייתה הזכות הגדולה שלו? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לסרב לו, שאם הוא מבקש אפילו שלא מגיע לבן אדם, אבל הוא ביקש, מה שהוא מבקש אני עושה. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. מה הוא זכה? כי הוא היה אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. הוא תמיד ראה את הטוב בעם ישראל, ראה טוב בזולת, ואדם שרואה את הטוב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו.
כי אתה מדבר טוב על הילדים שלי, בנים אתם להשם אלוקיכם. כמה צריך להרגיל את עצמנו לראות את הטוב וממילא גם לשמוח בטוב, להיות טובים בעצמנו. נחזור לדברי שלמה המלך, הגענו לפסוק ו', כי ברוב חלומות והבלים ודברים הרבה, כי את האלוהים ירא. אומר שלמה המלך, אני יודע שאתה אומר לעצמך, אם אני לא אדבר הרבה, דברים לא יסתדרו. אפשר לראות את זה למשל, מתארגנים לקראת חתונה, מתארגנים לארגן יום הולדת בבית, יש אירוע, כמה דיבורים יש לפני וכל ההתארגנות, כי האדם בלחץ. הדאגה מביאה את האדם לדבר הרבה. אומר לו שלמה המלך, כמו שהחלומות יש בהם דמיונות ויש הרבה הבלים בעולם, כי ברוב החלומות וההבלים גם דברים הרבה. הדיבור הזה הוא גם מיותר. כמו שזה דמיוני, גם הדיבורים, הלחץ שלך, תדבר עניינית, לא צריך יותר מדי להרחיב. איך? כי את האלוהים ירא. כמה שתכניס יותר את אלוקים לתמונת החיים שלך, אתה יותר תהיה רגוע. כי אדם שמרגיש שהכל תלוי בי, אני ואני ואני, הוא לחוץ. אבל אם הוא אומר, אני עושה את ההשתדלות שלי, אני רק צינור, אני רק כלי בידיים של בורא עולם, אני עושה את ההשתדלות, אני לא אלוקים. אני אעשה את מה שבידי, והקדוש ברוך הוא יסיים את הדברים על הצד הטוב. אדם כזה משדר רוגע, משדר לחץ, תווי הפנים שלו אחרת, נעים לאנשים להיות. יש אנשים שלא מבינים למה כולם מתייחסים אליהם בפנים חמוצות. באמת, כל האנשים שהוא פוגש מחמיצים פנים. והוא לא שם לב, כי זה מה שהוא משדר לכולם. הוא משדר לכולם שרע לו, שלא טוב לו. אנשים רואים אותו מיד, גם מי שרגוע רואה אותו נלחץ. והוא חושב כל העולם שונא אותו. אבל זה מה שהוא משדר. זה כמו שמספרים, בדורות שעדיין לא היה מכוניות, בימים ההם, כפרי אחד התעשר. זכה באיזה הגרלה והתעשר. הוא אף פעם לא היה בעיר הגדולה, מרחק של כמה ימים מהכפר שלו. החליט שהוא הולך לקנות בית, אמרו שיש בניין גדול, מפואר, עם קומות, הוא רגיל חד קומתי, עם תרנגולות בחצר, ויש שם משרתים, ומקום נפלא מאוד. נסע לעיר כדי לקנות, הגיע למתווך, המתווך לקח אותו לאותו בניין, מאוד התרשם מהבניין, ראה בניין כזה יפה. אמר לו, תיכנס, תתרשם. נכנס, עלה כמה קומות, ירד, אמר לו, אני לא רוצה את הבניין הזה. מה קרה? הוא אומר לו, כי פה כל השכנים מחמיצים פנים. אני עולה קומה ראשונה, אני רואה אדם עם פנים חמוצות. עולה קומה שנייה, אני רואה אדם עצבני. עולה קומה שלישית, כולם נראים לא טוב. המתווך התפלא, הבניין ריק. עד שהוא קלט שבכל חדר המדרגות יש מראות. אמר לו, תיכנס, ועכשיו כל מי שתראה תחייך אליו. תראה איך הם יגיבו. נכנס חזרה לבניין, מיד כשחזר אמר לו, תשמע, זו הייתה טעות. יש פה אנשים נחמדים, נעימים, כולם מחייכים, כולם מאירי פנים, אני רוצה לקנות כאן. כשהאדם משדר, העולם משדר כלפיו את אותה צורה. הוא משדר מאור פנים, אנשים מאירים לו פנים. משדר שרע לו, לא טוב לו, גם העולם מתייחס אליו באותה צורה. פסוק ז' עובר שלמה המלך לנקודה שבה הוא פתח את הפרק הזה, שהאדם מדבר תלונות כלפי אלוקים, כי הוא רואה שיש בעולם עוולות. ושלמה בחוכמתו, כשהוא נותן עצה והדרכה, הוא גם מנסה להבין מה השומע יטען כנגד מה שהוא אמר לו. ואז הוא אומר כך, אם עושק רש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, אל תטמע על החפץ, כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם. אם אתה רואה בעולם עוולות, אתה רואה עושק, שאנשים עושקים אדם שהוא רש, זה מקומם אותך. האדם הזה עני, דווקא אותו אתה גוזל. כך גם במשפט, אתה רואה אי צדק במדינה, אל תטמע על החפץ. חפץ זה רצון. כלומר, אל תתפלא ותשאל, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, כך הוא רוצה לנהל את העולם? איך הוא מאפשר דברים כאלה? איך הוא נותן לאדם רש שיעשקו אותו? היה צריך להגן עליו, הרי האדם הזה מסכן. איך אני רואה עוולות? למה הצדיק הזה סובל? ולמה הרשע הזה טוב לו? ולמה כל הלמה הזה? אומר שלמה המלך, אל תטמע על החפץ, אל תתפלא על הרצון האלוקי, למה זה קורה כך? כי גבוה מעל גבוה שומר. תדע לך שהקדוש ברוך הוא שומר, זה ממתין.
גבוה מעל גבוה שומר. הקדוש ברוך הוא ממתין בהנהגת ערך אפיים. יש אדם שעל פי האמת היה צריך כבר להיענש, אבל הקדוש ברוך הוא לא מעניש אותו מיד, הולך בהנהגת ערך אפיים, 13 מידות של רחמים, אל רחום וחנון, ערך אפיים. מה זה ערך אפיים? מעריך אפו. אף זה מלשון כעס, כמו וחרה אף השם. מעריך אפו, אפיים עוד בלשון כפולה, שוב ושוב, סבלנות. אולי האדם ישתנה, כמו שכתוב בפסוק, כי לא יחפוץ במות הרשע, כי אם בשובו מדרכו וחיה. יש לי עניין להמית אותו, יש לי עניין להציק לו, אני רוצה שיהיה לו טוב, אז הוא הולך בסבלנות. גם כשאתה רואה עוולות, והנה הרשע הזה ממשיך שיהיה לו טוב, אתה מצפה שהוא יקבל כבר את הסתירה, והוא לא מקבל. לקדוש ברוך הוא יש את החשבונות שלו. גבוה מעל גבוה שומר, כלומר מעל כמה שאתה חושב שאתה משיג בגובה של השכל, יש כאן עוד יותר גבוה. וגבוהים עליהם. יש עוד סיבה למה באמת האדם חוטא והוא לא נענש מיד. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להעמיד את האדם בניסיון ולתת לו שכר בהתאם למעשיו. אם אין לאדם ניסיונות, אם אין לו יצר הרע והוא לא מתגבר, על מה מגיע לו שכר? הרי יש הרבה ששואלים, למה אלוקים עשה את היצרים האלה? אם הוא רוצה שאני אשמור שבת, שיתכנת אותי שומר שבת. הוא רוצה שאני אברך על האוכל, יתכנת אותי שהפה לא נפתח, כמו שיש קודש שצריך לפתוח, לא נפתח עד שמברכים. למה הוא לא עשה כך? התשובה היא, כי אם היית מתוכנת, לא מגיע לך שכר. כל מה שהוא ברא את העולם עם נשמה בתוך גוף, כדי שעל ידי הגוף יהיו לנו יצרים, והאדם מתמודד עם היצרים, יתגבר עליהם ויקבל את שכרו בהתאם. אבל אם אתה מתוכנת כמו רובוט לבצע הכל, לא מגיע לך שכר. על פי היסוד הזה מובן גם למה לא רואים ענישה מיידית. למה לפעמים רואים רשע וטוב לו וצדיק ורע לו. בדרך כלל הרשע רע לו, מי שמכיר אותו מבפנים יודע שרע לו, והצדיק טוב לו, כך זה בדרך כלל. אבל השאלה, למה יש אפילו מקרים מסוימים שרואים שיש צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כמו שהגמרא אומרת, שמשה רבנו שאל את השאלה הזו. אז אמרנו הסבר אחד מצד הנהגת ערך אפיים, אבל יש הסבר נוסף. אם אדם חוטא היה נענש מיד, ואדם עושה מצווה, נניח התחיל לשמור שבת, מיד מתעשר. זה מתניע את הרכב בשבת, המנוע מתפוצץ. אוכל חזיר, נחנק. מישהו היה חוטא? הייתה בחירה לבני אדם? אם כל פעולה הייתה לה תוצאה מיידית, אף אחד לא היה ניסיון. מי יתפתה ליפול בחטא כשהוא רואה בעולם מה קורה מיד אחרי? לכן הקדוש ברוך הוא נתן, זה עוד סיבה להנהגה הזו, שלפעמים אתה רואה שההנהגה שונה מכפי שהיינו מצפים, אבל תדע שגבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם. וגבוהים עליהם זה מרמז, יש פעמים שצדיקי הדור הם מעל אותם רשעים והם מגנים עליהם כמו מטריה. עליהם זה מתייחס למה שאמר עושק, רש וגזל, משפט וצדק וכו'. למשל בסדום, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אברהם אבינו עומד ומתפלל, אומר לקדוש ברוך הוא, אולי יש 50 צדיקים בעיר. אמר לו, אם יש 50 לא אשחית בעבור ה50. וכך הוא הולך ויורד עד שמגיע, אולי יש 10 צדיקים. אמר לו, אם היה לא אשחית, אבל גם אין 10, יש רק את לוט. מה למדנו מכאן? יסוד גדול בהנהגה האלוקית, שאפילו עיר שצריכה להימחות חס ושלום, אם יש בה 10 צדיקים, ונסעתי לכל המקום בעבורם, הם מגינים על כל העיר. פעם אמר הרב דסלר, יכולה להיות עיר מלאה חטאים, ויש איזה קרוון בצד עם איזה כולל של כמה אברכים, יושבים עוסקים בתורה, שומרים מצוות, מדקדקים, ואתה רואה ליד הקרוון עוצרים כמה אופנוענים עם חליפות עור, מציצים לתוך הקרוון, ותראה את הבטלנים האלה, סתם שורפים את הזמן, חיים על חשבון המדינה. והם לא יודעים שהם חיים בזכות 10 הבטלנים האלה, כי הם מגנים על כל הסביבה בלימוד תורה שלהם. אז זה גבוהים מעליהם. יש גם גבוהים מלמעלה, שהקדוש ברוך הוא יש לו את השיקולים שלו, של מה כנגד מה, לכן אל תטמע על החפץ, אל תבוא בטענות כלפי אלוקים. ויתרון ארץ בכל הוא, מלך לשדה נאבד. פה אומר משפט מאוד חריף. הוא אומר, אתה תראה בעולם הזה שיש יתרון לארץ, לאנשים שנמצאים פה בכדור הארץ בעולם שלנו,
כאילו שהמלך לשדה נעבד, כאילו שהמלך עובד את השדה. תמיד עבודת השדה היא לצורך המלך. פה מלך הוא לא אומר אדון, כי הוא מרמז על מלכו של עולם. נראה לך כאילו שהקדוש ברוך הוא משועבד לעולם, כאילו שאנשים קובעים לו איך לנהל את העולם, כי אתה רואה שחוטאים והוא לא יכול, כאילו לא יכול לעשות להם כלום. אבל אומר, תדע לך שגבוה מעל גבוה שומר, יש סיבה לכל דבר. ממשיך שלמה ומרגיע את האדם, אל תקנא באותם אנשים שהם עושקים וגונבים וגוזלים, ותגיד תראה איך טוב להם, אז אולי גם אני אהיה כמו שהם. אוהב כסף לא ישבע כסף, פתגם שכדאי לזכור אותו. אומר שלמה המלך, תדע לך, אדם שהוא אוהב כסף, כמה שיהיה לו, הוא לא ישבע מהכסף. אז אל תחשוב שאם יהיה לך נכסים אתה תהיה רגוע. ברגע שאתה הופך להיות אדם שאוהב כסף, אתה כל הזמן ברדיפה. ומי אוהב בהמון לא תבואה. אדם שאוהב שיהיה לו המון ממון, אז הוא לא ישבע מתבואה, גם אם יש לו, רואה את השדה מצמיחה ומצמיחה, בשבילו זה שום דבר. גם זה הבל. ברבות הטובה רבו אוכליה, ומה כישרון לבעליה כי אם ראות עיניו. פה שלמה המלך נותן עוד זווית חשיבה כדי להרגיע את האדם. הוא אומר לו, ברבות הטובה רבו אוכליה. אתה חושב שאם אתה תהיה עשיר, יהיה לך מיליונים, אתה תהנה מכל המיליונים האלה? כשיהיה לך הרבה כסף, יהיו הרבה שינגסו מתוך זה. אתה תצטרך לשלם משכורות לכל העובדים, יש לך עובד שמקבל מנכ"ל, מקבל משכורת גבוהה, אז אתה בחשבון רואה הרבה כסף, בפועל כמה אתה נהנה מתוך זה? הרבה מזה הולך לאחרים. אשתך שלפני שהיית עשיר הייתה חיה נורמלי, עכשיו הולכת מבזבזת על דברים שפעם היום גם לדעתך הם מיותרים, אבל היא מוציאה. למה? כי יש עכשיו הרבה כסף, אתה עצמך מבזבז על שטויות. ברבות הטובה רבו אוכליה, יש הרבה שאוכלים. ומה כישרון לבעליה, מה אתה הרווחת מזה? כי אם ראות עיניו. חוץ מהעניין הזה שאתה בעיניים רואה שיש לך הרבה, אבל בפועל, אמר לי פעם בחור ממשפחה מאוד עמידה בירושלים, הוא אומר, אני יודע שמקנאים בי, בחור בן 24 שהתחיל להתחזק, הוא אומר, אני יודע שמקנאים בי שאני נולדתי במשפחה עשירה ויש להורים שלי הרבה כסף, אבל אני תמיד מתפלא עליהם. מה הם חושבים? שאני אתחיל ללכת עם 2 שעונים? שסיימתי לאכול אני אוכל עוד ארוחה מחדש? אז בגלל שלי יש שעון כזה והוא שעון כזה וזה אכל את זה, אני אכלתי משהו אחר, על זה שווה לקנא בי? מצד שני, אתה יודע מה קורה אצל ההורים שלי, מה קורה אצלנו בבית? אנשים מטבעם מקנאים באחרים וחיים בכאב למה אין לי. אומר שלמה המלך, תרגע, החיים שלך יכול להיות שהם הרבה יותר טובים משלו. מתוקה שנת העובד, עם מעט ועם הרבה יאכל, והשבע לעשיר איננו מניח לו לישון. אומר שלמה, אתה שאתה עובד לפרנסתך בתור שכיר, ואתה מרגיש, הבוס שלי מיליונר, כמה כסף יש לו מאות עובדים, תדע לך שהחיים שלך יותר טובים משלו. מתוקה שנת העובד, עם מעט ועם הרבה יאכל. לפעמים יש לך לאכול יותר, לפעמים יש לך לאכול פחות, כי אתה לא עשיר. אבל אתה עובד, הולך לישון, אתה ישן רגוע, אין לך את הדאגות, מרבה נכסים, מרבה דאגה. אנשים שיש להם הרבה נכסים, כל הזמן בלחצים. וזה מה שהוא ממשיך. והשבע לעשיר איננו מניח לו לישון. דווקא השבע לא נותן לו לישון. מרוב שאכל הרבה, כבר יש לו כאבי בטן, לא מצליח להירדם בלילה. הוא גם רומז לא רק על הכמויות שהוא אוכל ואחר כך לא נרדם בלילה, רומז גם על העושר שיש לו עם הדאגות, זה לא מניח לו לישון בלילה. אז מה יש לך לקנא בעשירים? וכלפי חוץ זה נראה מרשים, אבל אומר שלמה, תהיה חכם, תראה את האמת, תרגע, תשקיע במה שצריך להשקיע. וכעת הוא תוקף את העושר מאוד זווית. יש רעה חולה ראיתי תחת השמש. כלומר בעולם הזה יש רעה חולה, כלומר שמביאה עינוי לאדם. עושר שמור לבעליו לרעתו. יש אדם עשיר והוא לא שם לב שהעושר הזה שמור אצלו, כי הוא רואה בבנק הרבה כסף, חסכונות, מיליונים, והוא לא יודע שהעושר הזה שמור לרעתו, כלומר לא רק שהוא לא ייהנה ממנו, עוד הוא יסבול. אומר שלמה, גם את זה ראיתי. ועבד העושר ההוא בעניין רע, עשה איזה עסקה כושלת והכסף הלך, או הייתה איזה עלילה, לקחו לו את הכל, היה צריך לשלם, והוליד בן ואין בידו מאומה. אחר כך יש לו בן שהוא הוליד, הביא לעולם, והוא רוצה כל כך לתת לילד הזה, אבל אין לו לתת. אם מראש הוא לא היה עשיר, לא היה כואב לו למה אין לי לתת לילד. כך אני גדלתי, זה מה שאני נותן. אבל אם הוא היה עשיר וכל הכסף הזה עבד בעניין רע,
אז חוץ מהעיבוד של הכסף, יש לו עוד כאב שצובט לו את הלב, שאני לא יכול לתת לילד שלי, והילד הזה גדל לא כמו שהיה לי בעבר. כאשר יצא מבטן אמו ערום, ישוב ללכת כשבא. כלומר, בא לעולם בלי כלום, גם עוזב את העולם בלי כלום. ומאומה לא יישא בעמלו שילך בידו. אפילו לקחת איתו מצוות לעולם הבא, אין לו לקחת איתו לשם. לא יישא בידו שום דבר. למה? כי בזמן העושר הוא רק חשב על הכסף. יש אדם חכם, בזמן שהוא עשיר, הוא משתדל לתת הרבה צדקות. עושה הרבה חסדים, עוזר לאנשים, מקיים מצוות. אז גם אם בסוף הכסף הלך, עשה איזו עסקה כושלת, לפחות נשאר לו כל האוצר של המצוות שהוא עשה בימי עשירותו. אבל אם בזמן העושר רק יסתכל על הכסף ונהנה שיש לו כסף, דמיין שיש לו כסף, ואחר כך הכל הלך, עוזב את העולם בלי כלום. ומאומה לא יישא בעמלו שיולך בידו. וגם זו רעה חולה. כל אומת שבא, כלומר כפי שהוא בא, כן ילך. ומה יתרון לו שיעמול לרוח? הוא אומר למקנה, מה יתרון לו, למקנה שיעמול לרוח. אתה רואה שאין טעם להתאמץ על דברים מיותרים. גם כל ימיו בחושך יאכל. אותו עשיר שאתה מקנה בו, כל ימיו בחושך. מה זה בחושך אוכל? רואים את זה היום בעולם, בארצות הברית זה מאוד נפוץ, פה אולי פחות. אנשים עשירים, אבל מרוב לחץ כל היום אין לו זמן לאכול. אז הוא אוכל איזה סנדוויץ' פה, איזה פרוסה כאן, אין לו זמן. רק בערב שהוא חוזר לבית, אוכל ארוחה נורמלית. ויש אדם אחר שאין לו את הכסף שלו, אבל אוכל כמו בן אדם. נהנה, רגוע, שלם. גם כל ימיו בחושך יאכל. כלומר, בערב רק הוא מספיק לאכול. וכעס הרבה. כל דבר מכעיס אותו, כי יש לו הרבה עסקים. אז גם אם היום העסק הזה יצליח, אבל שם הפועל ההוא הפריע לו. וחוליו מביא על עצמו חולי וקצף, גם הפנים שלו מקבלים מבט של אדם שהוא קוצף. אז מה הסיכום? אומר שלמה המלך, אז מה נכון לעשות? אתה אומר לי שזה לא טוב ואל תקנה בזה, אז איך נכון לחיות? לקראת סוף הפרק הוא אומר כך: הנה אשר ראיתי אני טוב. עכשיו אני אומר לך את הדברים שראיתי אני טוב. למה הוא מוסיף את המילה אני? אם היה אומר הנה אשר ראיתי טוב, מבינים שזה אתה. למה הוא אומר אני? וזה מצוי בספר קהלת. כששלמה המלך רוצה לומר לך, שים לב טוב למה שאני אומר, כי הדברים שתשמע עכשיו אתה לא שומע אותם מאדם טיפש. שלמה ידע על עצמו שהוא קיבל חוכמה אלוקית מלמעלה. אז הוא אומר לו, תשמע שאתה מדבר איתי, אני, קהלת, שכולם נאספו, לא שבא להתפאר ולהתגאות, אלא לטובת השומע, שיפנים את הדברים. הנה אשר ראיתי אני טוב, אשר יפה לאכול ולשתות ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השמש. מספר ימיו אשר נתן לו האלוהים, כי הוא חלקו. אומר שלמה המלך, אני אומר לך, לאיפה תשאף להגיע? שיהיה לך לאכול ולשתות, כלומר לחיות נורמלי, שיהיה לך איפה לגור. תשאף שיהיה לך תנאים בסיסיים לחיים. ולראות טובה. אצל שלמה המלך, טובה, כשהוא מדבר על טוב, הוא מדבר על התורה עצמה. זה השם של התורה אצלו, זה טובה. כתוב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב. אומר שלמה, אתה תשאף שיהיה לך פרנסה עם חיים סבירים, שלא תהיה בלחץ כלכלי, ותשאף ללמוד תורה, ללכת בדרך השם, בכל עמלו שיעמול תחת השמש. תחת השמש, כדור הארץ, כל העולם. מספר ימיו אשר נתן לו האלוהים. לפי מספר הימים שאלוקים נתן, הרי זה לא בידיים שלך כמה תחיה. כי הוא חלקו. אומר שלמה, תדע שאתה תעשה את ההשתדלות, והקדוש ברוך הוא ייתן לך את החלק שמגיע לך. וזהו עשיר השמח בחלקו. איך באמת האדם יהיה שמח בחלקו? הרי האדם מטבעו מקנא. אומר הרמח"ל, עצה נפלאה. כל אדם יאמר לעצמו, כשהוא מרגיש צביטה בלב, זה טבעי שאדם מרגיש צביטה בלב, רואה, ההוא נראה כך, אני נראה אחרת. למה קיבלתי פנים כאלה? למה קיבלתי גוף כזה? למה נולדתי במשפחה הזו? למה דווקא האישה הזו היא זו שהתחתנתי? תראה החבר שלי מי התחתן. הילדים שנולדו, יש לו ילד שהוא לא מרוצה מהאופי או מהמראה, והוא מאוכזב מהדירה שהוא גר. אומרים לו, אל תקנה, זהו עשיר השמח בחלקו. איך אני אשמח בחלקי? אני רואה מה שיש בעולם. אומר הרמח"ל עצה נפלאה. כשאדם אומר לעצמו כך,
אני באתי לעולם כדי לתקן משהו. יש תוכנית אלוקית היסטורית מאז אדם הראשון ועד ביאת המשיח, שכל אדם ואדם מהווה בורג במערכת הזו. המעשים טובים שהוא עושה, הפעולות הטובות, הוא מתקן במערכת הכללית של הבריאה, גם במישור הפרטי של הנשמה שלו וגם במישור הכללי של התוכנית האלוקית כולה, של כל ההיסטוריה. חז"ל אומרים שזו אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא כל אדם עם פרצוף אחר. ומי ששם לב זה מדהים, אין שתי טביעות אצבע בכל העולם, אין שני פרצופים, ואילו תאומים זהים, האמא יודעת להבדיל ביניהם. זה פלא. כלומר, יש מערכת אדירה עליונה שמתכננת את הכל, שלא יצאו שניים זהים. מכונה שמייצרת שקלים, מנפיקה שקלים. אין הבדל בין מטבע למטבע. המכונה מייצרת הכל אותו דבר. אדם וחווה ילדו ילדים, על פי ההיגיון שלנו, כולם היו צריכים להיראות אותו דבר. אבל יש מערכת שלמה של גנים, כרומוזומים, מערכות שונות, שלא יהיה מצב ששניים זהים. זה דבר מדהים, פלא עצום שיש בבריאה. חז"ל אומרים, אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא בני אדם שונים זה מזה, כדי שכל אדם ידע שהוא אחד ויחיד בעולם, לא היה ולא יהיה אדם כמוהו, ואין מי שיוכל לעשות את התפקיד במקומו. אם כולנו נראים אותו דבר, האדם היה מרגיש, העולם איתי או בלעדיי, זה אותו עולם. אדם שיש לו שק מלא אלפי מטבעות של שקל, הולך סוחב את זה על הכתף, שקל אחד נפל, הוא לא עושה מזה עניין, יש עוד הרבה כמוהו. אבל אם יש לו שק מלא מטבעות נדירים, שכל מטבע הוא יחיד בכדור הארץ, כל מטבע שווה מיליונים. ידוע במטבעות, כמה שיש פחות זה שווה יותר, כך גם בבולים. קראתי שבכל העולם היו שני בולים נדירים, שכל בול יקר מאוד, נניח, אני לא יודע מחירים, נגיד כל בול $100,000. ואחד מאלה שהיה לו את הבול הזה, קנה מהשני את הבול שהיה לו, והוא יודע, זה שניים יחידים בכל העולם. אחרי שהוא קנה הוא שרף אותו. ואז מה קרה? הבול שלו הפך להיות $500,000. כי נהיה בול יחיד בעולם. כשהיו שניים כל אחד שווה 100. שרף אותו, נראה מעשה טיפשי, אבל הוא התעשר עוד יותר. כשאתה יודע שאתה יחיד בעולם, אין כמוך לא היה ולא יהיה. התפילה שלך יוצרת תיקון בבריאה, שתפילה של מישהו אחר פועלת במסלול אחר. לך יש את המסלול שלך. יש אנשים אין להם טעם בחיים, יש כאלה אפילו חושבים להתאבד, לא מבינים איזה ייעוד, איזה תפקיד יש להם בעולם. אתה עונה אמן על קדיש, האמן שלך יוצר תיקון בבריאה, במחלקה שאף אחד לא יכול להיכנס אליה, זה פרטי שלך. לכן חז"ל אומרים שאם האדם מפסיד יום אחד בלי תפילה או בלי קריאת שמע, עליו נאמר מעוות לא יוכל לתקון. אבל למה לא יוכל לתקון? אז מחר אני אתפלל, מחר אני אקרא קריאת שמע. מחר זה יום אחר, זה מסלול אחר, כמו סרגל שיש בו ימים, קווים כאלה, כל קו נמצא בסנטימטר אחר, זה לא אותו דבר. כך גם הימים, יום נראה יום דומה לשני, אבל זה לא אותו יום. אומר רב חיים וולוז'ין, יהודי שחי היום יכול לתקן בבריאה מה שרבי שמעון בר יוחאי לא יכול לתקן. יאמר האדם, איפה אני ואיפה רבי שמעון? איך יכול להיות שאני יכול לתקן מה שהוא לא יכול לתקן? התשובה היא, אם זה הסרגל של ההיסטוריה, הוא חי בתקופה הזו, אז הוא יכל לתקן פה. אתה חי כאן, אתה יכול לתקן, הוא לא יכול לתקן פה, כי הוא לא חי פה. אתה חי כאן, יש לך כוחות לתקן. וכל אדם צריך לייקר את עצמו, לדעת, יש לי תפקיד בעולם. אומר הרמח"ל, כשאדם יודע שהוא בא לעולם לתפקיד מסוים, הוא גם יודע שבורא עולם שלח אותו בגלגול הזה עם כל הכלים שמתאימים לתיקון שלו. מה הכלים שהוא צריך? פרצוף כזה, מבנה גוף כזה, שמן, רזה, לא משנה. להתחתן עם האישה הזו, שיוולדו לו הילדים האלה, יגור בבית הזה, אלה הכלים שהוא צריך לגלגול הזה. אדם שחי בצורה כזאת הוא מאושר, הוא שמח בחלקו, הוא לא מקנה, למה יש לו בית יותר גדול? מה זה למה? כי אם לי היה בית כזה לא הייתי מגיע לתיקון שלי, בשבילי זה רע. נכון שאני לא יודע מה טוב לי, אז אני עושה את ההשתדלות, רוצה בית כזה, משתדל שיהיה לי בית כזה, לחיות נורמלי, אם לדעתו זה יותר נורמלי. אבל אם הוא לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא לא נכנס לעצבות, הוא לא מרגיש קנאה, הוא לא אוכל את עצמו, יודע ברוך השם יש לי בית לגור, מיטה לישון, אוכל לאכול, משפחה, האדם נעשה שמח בחלקו, האדם הזה הופך להיות מאושר, הוא אוהב את עצמו כפי שאלוקים ברא אותו.
יש אנשים לא אוהבים את עצמם, מחפשים לשנות את התווי פנים על ידי ניתוחים, מנסים להיראות אחרת. אנחנו נדרשים לשמור על הבריאות, אבל שאר הפרטים, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם זה הטוב ביותר עבורו. פסוק י"ח לקראת סיום, מוסיף שלמה המלך, אחרי שהוא תקף כל כך את העושר, אז האדם יכול להרגיש, רגע, אז מה אתה מתכוון לומר? שעושר זה דבר רע? לא טוב להיות עשיר? אומר שלמה, תהיה מאוזן. גם כל האדם אשר נתן לו האלוהים עושר ונכסים, וישליטו לאכול ממנו ולשאת את חלקו ולשמוח בעמלו, זו מתת אלוהים היא. אומר שלמה, כל מה שדיברתי, התכוונתי לומר שאתה אל תרדוף אחרי העושר. אל תהיה מאוכזב אם לא קיבלת. אבל אם עשית השתדלות קטנה ומשמיים העשירו אותך. יש אנשים חשבו על איזה פיתוח של רעיון יצירתי והפכו להיות מיליארדרים, מכרו את זה אחר כך במיליונים, רק הברקה שעלה בדעתם כדרך אגב, זה מתנת שמיים. אז אומר שלמה, אני לא מתכוון לומר לך שעושר זה דבר רע. עם עושר אתה יכול לעשות הרבה דברים טובים. אתה יכול לקיים מצוות, אתה יכול לעזור לאנשים, להגדיל תורה. שוב נחזור על הפסוק כדי שנראה איך הוא מדריך אותנו לאיזון הנכון. גם כל האדם אשר נתן לו האלוהים עושר ונכסים, כלומר שזה בא מלמעלה, לא שהוא רדף, אבל אלוקים נתן לו, וישליטו לאכול ממנו ולשאת את חלקו, כלומר אלוקים אומר לו זה החלק שאני נותן לך, ולשמוח בעמלו, זו מתת אלוהים היא. כי לא הרבה יזכור את ימי חייו. אומר שלמה לאדם, תזכור כל החיים, שהחיים שקיבלת להיות כאן הם חיים קצובים. זה לא הרבה, אתה לא חי לנצח. כי האלוהים מענה בשמחת ליבו, ובזה הוא מסיים את הפרק הזה, כי האלוהים מענה בשמחת ליבו. כלומר, אדם שהוא עשיר, ורואה שהשם נותן לו, והכל מצליח, איפה שהוא נוגע, העסקים פורחים. הוא לא מתגאה על האחרים, כי מה המענה בשמחת ליבו? האלוהים. כלומר, הוא תמיד יודע לזכור שבורא עולם נתן לי את זה. וזו עצה נפלאה איך האדם לא יתגאה. לאו דווקא בעושר. כל מתנת שמיים שיש לאדם, יש אדם שהוא יפה תואר ביותר, והוא יודע שכולם מקנאים ביופי שלו. יש אדם שקיבל דירת פאר שכולם מקנאים בה. יש אדם שהוא חכם, יש אדם שהוא גיבור, והוא יודע שכולם מקנאים. עלול להגיע לגאווה, להתנשאות, מרגיש את עצמו מעל כולם, ועל זה נאמר תועבת השם כל גבל לב. אדם שמתנשא, הקדוש ברוך הוא מתאהב אותו. אבל הוא אומר יש לי, מה אתה רוצה שאני אגיד שאין לי? התשובה היא כי האלוהים מענה בשמחת ליבו. תמיד יאמר אני שמח שבורא עולם נתן לי את זה, אבל אני יודע שזה ממנו. כשהוא מנתב את הכל כתודה לאלוקים, אין לו מה להתגאות מעל האחרים. לי אלוקים נתן את המתנה הזו, למישהו אחר נתן מתנה אחרת, אבל הכל מתנת שמיים, אז מה יש להתגאות? משל למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו שרואים אדם שהוא עומד עם חבילות של דולרים, והוא מפרסם בכל העיר, כל עני שנזקק יביא אישור לשכת התעסוקה, $1,000. ורואים אותו, אנשים עומדים בתור כל העניים, והוא $1,000, כולם מתפעלים, כל הכבוד לו. פתאום מישהו שם לב שיש פה איזה וילון לידו, ומאחורי הוילון עומד עשיר, הוא נותן לו והוא מחלק, הוא נותן לו והוא מחלק. הכסף הזה בכלל לא שלו, מושיט את היד, לוקח משם, נותן לזה. יש לו במה להתגאות? מה יש לך? אתה בסך הכל לוקח מכאן, נותן לשם, אין מה להתגאות. כך כשאדם יודע, כל מה שיש לי, יש מישהו מלמעלה שנותן לי את זה. אז מה יש לי להתגאות? הוא נותן לי ואני פועל עם זה. כשאדם חי בצורה כזו, אומר שלמה המלך, האדם הופך להיות מאוזן בהסתכלות, עושה את ההשתדלות שלו, לא מקנא באחרים, ודאי לא ברשעים, יודע שבחשבונות שמיים הכל נעשה מתוך שיקולים של בורא עולם, חי רגוע, שלב, ואם הקדוש ברוך הוא עשה אותו עשיר, אז הוא שמח בעושר הזה, אבל הוא לא רודף אחר העושר. נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, לכל הצופים בכל מקום שהם, שזכותו של שלמה המלך תעמוד לכולם, לבריאות איתנה, חוכמה גדולה, נחת מהילדים, זוגיות טובה, חיים טובים, אמן ואמן.